Kıdem izle. טוב. לא נספר איזה בדיחה ככה שכולם יצאו מהרצינות. פעם הייתה איזה אישה אחת הייתה עוברת באיזה רחוב, כל בוקר עוברת באיזה רחוב, אין לה ברירה, חייבת ללכת לעבודה, והייתה מגיעה לאיזה שביל שהיא חייבת לעבור בו, והיה שם בחלון תוכי מדבר. כל בוקר הייתה עוברת שם, שמונה בבוקר, התוכי יוצא, לא אומר, גברת היא המכוערת. היא מסתכלת, נעלבת, מלא אנשים סביבה, לא נעים לה. אבל אין מה לעשות, ממשיכה, כל בוקר ככה, רב רבותיי, במשך איזה חודשיים, עד שנמאס לה מהעלבות האלה של התוכי, אמרה, אני הולכת לבעל הבית של התוכי. דופקת לו בדלת, אומרת לו, סליחה, אדוני, התוכי שלך כל בוקר מבזה אותי בשעה שמונה בדיוק. אומר לי, גברת היא המכוערת, מה זה? תכניס אותו פנימה, שלא יהיה בחוץ. הוא בא לתוכי, אומר לו, תדע עליך, תיזהר. אוי ואבוי לך, עוד פעם אחת תעשה דבר כזה, את כל הנוצות אני אוציא לך. טוב, למחרת בבוקר עוד פעם הגיע השעה שמונה, חייבת לעבור שם, אין לה ברירה, חייבת להגיע לעבודה. עוברת שמה, התוכי קורא לה גברת, אז אומרת לו מה? אומר לה, מאמא, מאמא. יאי, אתה יודע, אני כבר את ההמשך. הוא לא אמר להם חוערת, אבל אמר לה, מאמא, מאמא. טוב, מי שהבין, טבק שמו. טוב, מורה ורבותיי, נמצאים בדור של ניגודים קיצוניים ממש. צד אחד התגברות היצר הרע בממדים שלא היו מעולם. כל המכשירים, כל המחשבים, כל השם ירחם. שמעתי מחכמי ישראל אומרים, היצר יושב בים עם בירה ונרגילה, עושים לו את העבודה שלו, לא צריך לעשות את העבודה. הוא משקפי שמש, בירה ונרגילה, לא צריך, עושים לו כבר את העבודה, כן? איי, התגברות היצר ממדים שלא היו מעולם. מצד שני, גם יש התגלות של אורות של אמונה שלא התגלו במות עולם. יש הרבה הרבה אמונה, ירד הרבה הרבה אמונה, זה כנגד זה עשה השם. חייב להיות כוח פה שנעמוד, נתגבר על היצר הזה. אבל מורה ורבותיי, מהו הראש החץ? ראש החץ של היצר הרע והשקר והטינוף שיש בעולם הזה, מהו ראש החץ? הוא היצר הרע של התאווה הידועה הזאת, מורה ורבותיי. כמו שכתוב בזוהר הקדוש, אומר הרשב"י, שעיקר הניסיון והצירוף של האדם בעולם הזה הוא בעניין הזה של קדושה וצניעות. וכלשונו התורה של הרשב"י, איקרא דאיצרא בישא על הריין. מורה ורבותיי, זה צריך לחזק אותנו, אנחנו צריכים להתחזק, קדושים תהיו כי קדוש אני. אין מצווה שאתה לא יכול לעמוד בה, תדע לך, אין דבר כזה שאתה לא יכול לעמוד. זה כמו המרגלים, מה קרה למרגלים? מרגלים מה אמרו? חזק הוא ממנו. כביכול מהקדוש ברוך הוא רש"י אומר, כלפי מעלה יפנו את זה. זאת אומרת, הענקים האלה והחומות הבצורות האלה שראינו שם בארץ, אלה החומות עד השמיים, והעם עז שם שיושב, אלה כמו עריות יושבים בארץ, אלה יותר חזקים מהקדוש ברוך הוא, הם אמרו. עכשיו תחשוב, מה כלב אמר? ויעש כלב את העם, הוא אומר, עלה נעלה ונכון נוכל. בטח אם השם ציווה אותנו לעלות לארץ ישראל, ייתן לנו את הכוח לעלות לארץ ישראל. לא משנה מי יש שם, לא משנה מי יש שם, עריות, דובים, נמרים, מה שאתה רוצה. אם השם ציווה אותנו, אנחנו ודאי עלה נעלה ונכון נוכל. מוריי ורבותיי, כל מצווה מצווה שציווה אותנו הקדוש ברוך הוא, יש לנו כוח לעמוד בזאת המצווה. אין, כי אם אתה אומר שאתה לא יכול להתגבר על התאוות ניאוף הזאת, התאווה הידועה הזאת, אז בעצם מה אתה אומר? כי חזק הוא ממנו, זה יותר חזק מהקדוש ברוך הוא. מי ציווה אותך קדושים תהיו כי קדוש אני? עוד בא אומר לך הקדוש ברוך הוא, שמע, אני גם קדוש. למה הוא רצה לחזק אותך קדושים, קדושים תהיו כי קדוש אני? אמר לך קדושים תהיו. יש גם מתקדשתם. תכף נראה.
למה קדושים קדוש אני? אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ב עליו השלום, זכותו תגן עלינו, אומר משל, היה איזה אבא שהיה סוחר ממולח, סוחר גדול, והבן שלו, הבן שלו גם רצה להיות סוחר. עכשיו תגידו לי, מי יותר קל לו להיות סוחר? אחד שאבא שלו סוחר, אחד שאבא שלו לא סוחר. אחד שאבא שלו סוחר, יותר קל לו להיות סוחר. צ'יק צ'ק הוא ייכנס לעבודה, לעניינים, מהר מאוד, נכון? או, יופי. אומר הקדוש ברוך הוא, קדושים תהיו, כי קדוש אני. יש לכם אבא קדוש, גם אתם תהיו קדושים. יותר קל לכם להיות קדושים. אני אעזור לכם. אומר רבי נחמן מברסלב בשיחות הר"ן, שיחה קט"ו, שעיקר הניסיון של האדם בעולם הזה הוא בתאווה זו של ניאוף. עיקר הניסיון, מורה ורבותיי. שומעים, זה לא עכשיו, זה עיקר הניסיון שבאת לזה העולם בשביל לעמוד בזאת התאווה. צריכים לדבר מזה, מה נעשה? אדם קשה לו, אין לו אמונה, יש לו צרות, יש לו בעיות, הכל בא מזה. אין פרץ ואין יוצאת ואין זכה ברחובותינו, מורה ורבותיי. הכל הולך, חוזר על הנקודה של התאווה הזאת, וזה לא התחיל מפה, מראה רשב"י, שהרשב"י אומר אי כדאי יצרה מישהו על הריין, זה לא התחיל מפה. וזה התחיל עוד מקדמת דנא, מאבות, אבות, אבות, האדם הראשון. מה הנחש רצה? להרוג אותו. למה הוא ראה את המשמשים, את האיש ואת האישה, את האדם וחווה, התקנה באישה, רצה לקחת אותה לעצמו, אמר, תני לו לאכול מארץ הדעת. למה? רצה להרוג אותו, רצה לקחת לו אותה. כל החורבן של העולם בא מהתאווה הזאת, מורה ורבותיי. ונמשיך הלאה. כי השחית כל בשר דרכו. למה הקדוש ברוך הוא מבול העולם? רש"י אומר שהשחית כל בשר דרכו, היו החיות משמשות זו עם זו, מרוב שיש שיגעון בתאווה הזאת, היו משחיתים זרע לבטלה. היה בלבול כזה גדול, אפילו החיות המשמשות זאת שלא עם זאת. עד כדי כך. והתעצב אל ליבו, קדוש ברוך הוא. ונמשיך הלאה. אברהם אבינו עליו השלום, פעמיים אומר לשרה, תגידי אחותי את. איך, למה אחותי את? אם אין יראת השם במקום זה והרגוני. פעם ראשונה במצרים, שירדו למצרים, פרעה לקח אותה. למה אמר אחותי את? אם הוא אומר לה, אשתי, היו הורגים אותו. בואי, אשתך, כי אנחנו לא הרגו, עכשיו היא לא אשתך, חלאס, הרגנו אותך. זה הפרשים אומרים, הרב הרבותה פשוט. פעם שנייה עם אבי מלך, גם כמלך גרר, גם כן אבי מלך, אז זה גם רצה לקח אותה. חשבו הביא עליו נגעים וחוליים הנה עוד פעם, יצחק אבינו עליו השלום. יצחק אבינו עליו השלום, הוא לא צדיק נסתר, מאיפה אנחנו יודעים? לא יודעים כלום אנחנו, לא מבינים. אולי נפלה לו גם. בסדר, השם ישמור אותו. תשמעו, יצחק אבינו גם כן קרה, הנה גם יצחק אבינו עם רבקה, גם היה לו ככה. דינה בת יעקב, דינה בת יעקב, מה קרה להם שכם בן חמור? גם בתאווה, כל התאווה הזאת, מורה ורבותיי. וכן תמשיכו הלאה והלאה והלאה, אם יש לך עוד בהמשך שמה, שמשון הגיבור, פילגש בגבעה, כל החטאים באים משם, מהתאווה הנוראה הזאת, מורה ורבותיי. אז זה לא הרשב"י המציא, זה יקרא דיצרא בישא על הריין. זה לא הרשב"י, זה באמת ככה, עיקר היצר הרע הוא על האריות. רבי נתן מברסלב כותב בהלכות שלוחין, הלכה ג', תלמידו המפורסם של רבי נחמן, אומר שזה דבר ידוע שכתוב בספרים, שעיקר הניסיון של האדם בעולם הזה היא בתאוות ניאוף, כי האדם נשלח לעולם הזה רק בשביל הניסיון והבחירה, ועיקר הניסיון של האדם אם יוכל לעמוד בניסיון הזה של תאוות ניאוף. כן? רואים מכאן מורה ורבותיי, צריכים להתחזק בעבודה הזאת, כן? כל אחד צריך להפנים בליבו
זה לא התחיל מהדור של רשב"י כמו שאמרנו. כן? מה שקורה היום זה השיא היום. היום זה השיא. כן? כמו שאמר רבנו, אכן, משה רבנו מה אמר? שראה שיש מלשינים בעם ישראל, אכן נודע הדבר. נכון? עכשיו אכן נודע הדבר, למה עם ישראל לא נגאלים? אין, חביבי, הפריצות פה, מה שקורה, והשם ישמור, והתאווה הזאת. עכשיו, מה זה התאווה הזאת? מה מבקשים מאיתנו? אדם גם שנשוי, גם אשתו יש ניוף, איך יודעים? הרי כתוב, יש לכאורה קושייה, כתוב ברש"י, רש"י אומר, לא תינף, בעשרת הדיברות. לא תינף, רש"י אומר, אשת איש. פשט, רש"י, אשת איש. אז איך אתה אומר לי, יש לי ניוף עם אשתי? לא, בא מגיד ממזריץ' כותב, וראית הגנב ותיר את עצמו, ואם מנאפים חלקיך, שגם בחלק שלך שייך ניוף. מה הכוונה? אז צריך לקיים את השולחן ערוך, פשט, שולחן ערוך, לא עכשיו חסידות, שולחן ערוך, שים הרש מהם, אומר מרן השולחן ערוך, מצוות עונה, עונתה של האישה, עונתה זה לא עונתו, קודם כל זה עונתה, לא עונתך. אנשים עושים סביב זה כמו פולחן, השם ישמור. העונה מגיע ויאללה, הוא חושב שהוא בא לזה מסיבה. אתה צריך לשמח את האישה, לא לקחת לעצמך. עונתה. מה הראיה שלי משולחן ערוך? כפורע חובו, אומר מרן. עכשיו אתה חייב 50,000 שקל למישהו, המצב שלך לא איי איי איי. איך אתה מחזיר לו את ה-50,000 שקל? אתה שמח להחזיר מצד אחד פורע חובו, זמן פירעון של הלוואה בזמנו, אבל מי דחגיס הקשה לך? 50,000 שקל עכשיו אתה היית קונה לילדים, קונה רהיטים, קשה לך להוציא את ה-50,000 שקל האלה, אין לך אותה. כפורע חובו, ככה אתה צריך לקיים עונה עם האישה. אני נותן לך בעל כורחי. מה אנחנו עושים, רב ורבותיי? אנחנו בדיוק את ההפך. באים לשמה, רוצים רק ליהנות וזה הבעיה, שאדם בא ליהנות שם, אמרה ורבותיי, הכל סגור לו. כל התורה סגורה, האמונה סגורה, השמחה סגורה, הכל נסגר. למה אתה רוצה ליהנות מהזוהמה? איך אומר הזוהר הקדוש? איך קורא לתאווה הזאת הזוהר הקדוש? מישחא דחיביא, זוהמת הנחש. אתה רוצה ליהנות ממישחא דחיביא, מזוהמת הנחש? אתה רוצה ליהנות משם, אתה לא תהנה מהאמונה, אתה לא תהנה מהאור של השבת, אתה לא תהנה מהאור של התפילה. יהיה לך קשה להתפלל, כבד עליך התפילה, כפורק, כמו איזה מסע התפילה עליך. למה צדיקים לא צדיקים מתפללים, איזה שמחה יש להם בתפילה, יכול להתפלל 6-7 שעות. תראו רב קוק מדבריה, שם ישמרהו ויחייהו, ירצון שישלח לו רפואה שלום בזכות השיעור הזה, הוא עומד 24 שעות תפילת עמידה. איך יש לו כוח לבן? 24 שעות, מורה ורבותיי, סיפר לנו הרב שלום ארוש, יום אחד הוא נסע לשמה, הוא בא לשמה וסיפר לו השמה שלו, השמה של הרב קוק, בדרך כלל שהרב ארוש מגיע לשמה, אז הוא לא מעריך, הוא יודע שהרב ארוש מגיע, הוא עוצר, קצר את התפילה, יורד לרב. אבל סיפר לנו הרב ארוש, השמה שלו, של הרב קוק, סיפר לו, שיום אחד הגיע איזה עבריין אחד מדבריה לשמה, ורצה לפגוש את הרב קוק. והנה הרב מתפלל מנחה בצהריים, בא בערב, אומר לו, כן, מה עם הרב? אומר לו, הרב עדיין מתפלל. הוא לא האמין, ממנחה עד ערבית כמה שעות. טוב, מורה ורבותיי, הוא בא שחרית, אומר לו, שמע, מחילה מכבודך, הרב עדיין מתפלל מאתמול ממנחה, הוא עדיין בעמידה. תקשיבו מה זה, זה לא הגיע, זה לא בעולם הזה. עוד הפעם הוא בא במנחה, אמרו לו, עכשיו הרב שים את התפילה, 24 שעות עמידה, מורה ורבותיי. זה אמיתי, סיפור אמיתי, הבן אדם הזה ראה, אותו עבריין הזה ראה את המהלך הזה, חזר בתשובה שלמה, רק מהמראה הזה שהוא ראה, על חי. איך אדם יכול, איך יש להם חיות מהתפילה? תפילה לקל חיי. יש להם חיות, יש להם מרגישים, יש להם עוצמות, מרגישים התלהבות, מרגישים חיות, מתיקות מהתפילה. למה אנחנו לא מרגישים מתיקות? למה אנחנו שם רוצים ליהנות מהעולם הזה?
זה, זה שווה את זה, זה כנגד זה עשה השם, זה הרצון הזה כנגד רצון לקדושה, מורה ורבותיי. כנגד רצון לקדושה, גם הברית הזה, זה כנגד רצון לקדושה, מורה ורבותיי, צריכים להתחזק בזה. לדעת שעיקר העבודה שלנו על הנקודה הזאת צריכה להיות. כל המרכוז, היצרה, מה יודע היצרה? תראו, אני אקריא לכם את הלשון של רבי יעקב, רגע, שנייה, מכילה. אין לי שאלות בסוף, מכילה מכבודכם. כן, אומר מרן אביר יעקב, תשמעו את הלשון שלו. ספר גנזי המלך לרבנו אביר יעקב, עמוד למד ח', וזה לשונו הקדושה. ולפיכך הרביתה לנו התורה להזהיר על הקדושה בכל מקום. קדושים תהיו בפרשת ויקרא י"ט, והתקדשתם, כן, בויקרא חף, ולהיותך עם קדוש בדברים חבב, כן, ואתם תהיו לממלכת כהנים וגוי קדוש, כן, בשמות י"ט. אומר הלשון שלו, שימו לב, כי אי אפשר לו לאדם לשרות ברוחניות הקדושה, כן, זולתה בהיותו קדוש וטהור. קדוש זה הפשט של הנקודה של הזה, של התאווה הזאת, מורה ורבותיי. כמה שנתחזק בנקודה הזאת. ומה העצה? העצה, אין פה קורס מזורות לאדמו"רים. העצה הפשוטה היא להתפלל על זה כל יום. כל יום, כל יום, ברור עולם תרחם עליי, תעזור לי, תושיע אותי. לא תפילת 18. תפילת 18 יכול לעזור לך קצת. צריך לעשות את זה שוב הדעת, כל יום, איך אומר המסילת ישרים פרק ט"ו, ועיקר מן הכל הוא ההתבודדות. עכשיו אתם מבינים מה צריך התבודדות? אם אתה לא תבקש מהשם בריבוי תפילה על התאווה הזאת, איך, מאין יבוא לך? כתוב, חגור חרבך על ירך. חרבך בחרבי ובקשתי בצלותי ובעותי זה תפילה. חרבך זה תפילה. על ירך זה הברית. התפילה צריכה להיות על הברית. חגור חרבך על ירך. קדושים תהיו. שם מתחיל כל העניין של האמונה, מפה מתחיל, מאיפה... ובריתי נאמנת לו, לא האמינו בבריתו. מאיפה מתחיל האמונה? מהברית. מי משפיע את האמונה? הקדוש ברוך הוא משפיע את האמונה. אם איך הכלי, כלי המוחין שלך לא מתוקנים, יש לך פגם הברית, איפה יבוא אמונה? אתה רוצה ליהנות, בבקשה, תהנה. אין בעיה, השם אומר לך, בבקשה, אבל תדע לך, ממני, מרוחניות, אתה לא תהנה. יהיה לך למסע, התפילה, למסע, התורה, התורה לא מהירה לו, לא מתורה, לא מהיר לו. אין לו מתיקות התורה, למה? כי הוא רוצה ליהנות שם. אין, זה משוואה פשוטה, זה כנגד זה עשה השם. שם, דווקא בתאווה הזאת. כי זה כל חורבן העולם בא מהתאווה הזאת. איקרא דאיצרא בי שעלריין. אדם שעובד על הברית זה כמו שהוא עובד עכשיו, לוקח שופל ומנקה איזה מזבלה. להבדיל, בן אדם שעובד עכשיו אומר לך, תשמע, אני עובד על הכעס, אני עובד על תאוות אכילה, אני עובד על... כמו, למה הדבר דומה? לוקח עכשיו עת חפירה וחופר בתוך הזה. הוא חופר עם העת חפירה, זה ייקח לו הרבה זמן. אבל הוא עובד עם שופל. מנקה עם שופל, איזה ניקיון הוא עושה? מהר הוא מנקה אותו. זה אותו העניין של הברית. אדם שעובד על הברית, הכל מתקדש, מורה ורבותיי. זה עיקר החומרה, שם צריך להחמיר. אדם מחמיר כל מיני חומרות יתרות, כל מיני דברים, בהלכות, בסדר, זה חומרות טובות, ודאי, בהלכה וחי בהן. מה מותר, מה אסור, עיקר הדין, יאללה. אתה רוצה להחמיר, תחמיר על עצמך, אל תחמיר על אחרים. אם אתה יודע שזה חומרה טובה, והיא עוזרת לך ומשמחת אותך החומרה הזאת, וגם אתה לא מספרת על האחרים שאתה מחמיר, תפדל אחי, תחמיר. אבל זה לא מקדש אותך ההלכה. זה לא מקדש אותך, הדבר היחיד שמקדש אותך, את הנפש שלך, זה הברית. זה הדבר היחיד שמקדש אותך, מתקדשים עם קדושים. אין משהו אחר. אדם יכול להחמיר בדקו שופוני אנס. כל הבבות האלה עם המגבת בשעה 11 על הראש. דבר פוקח עיוורים בשעה 12, העיוור בן עיוור. מכילה. זה מה שקורה, הבבות האלה, המגבות, אנשים מחזיקים מכל מיני חומרות יתרות, מורה ורבותיי.
איזה תהיה קדוש, תהיה צדיק בברית, שמור את העיניים, שמור את העיניים, שם מתחיל הכל מהעיניים, היה קדשי בעיניים. איך אמר שמשון? וישרי בעיניי, חטא בעיניים שלו, חטא שמשון הגיבור, וזה נקראו לו גם את העיניים. העיניים, מורה ורבותיי, איך תשמור את העיניים? שהלב לא רוצה, שהלב שלכם תתפלל על זה, ברור עולם, תן לי לב, תן לי לב שלא רוצה את התאוות האלה, תן לי לב, תעזור לי ברור עולם שלא יתגבר על היצר בלב. למה אדם, איך כתוב? יש קושייה על, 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 על הפסוק, אתה בשמע ישראל, מה אנחנו אומרים? ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. יש פה קושייה, מורה ורבותיי, למה כתוב עין רואה, הלב חומד, וכלי המעשה גומרים. אם אתה אומר, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, תגיד קודם כל אחרי עיניכם, עין רואה, והלב חומד. איך אתה אומר לי הפוך בתורה? לא, מורה ורבותיי, התורה, שאתה מחשבו לעד. לא מחשבותיי, מחשבותיכם. מה הפשט האמיתי? פשט האמיתי, לא תטור אחרי לבבכם. מה העין רואה? מה שהלב רוצה. שמה נכנס האיסור דאורייתא, לא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. למה אתה, מתי, אם אתה רואה בלי כוונה, ראית אישה לא צנועה בלי כוונה, הרמת בלי כוונה, פתחת את העיניים, לא ראית. הלב לא צילם, כי הלב לא רצה. אבל מתי שהלב חומד והלב רוצה ואתה רואה, אתה מצלם את זה. שמה נכנס האיסור. שמה אתה מכניס קליפות ללב שלך. מה, תגידו מי שאוהב רע, אוהבי השם שינו רע. זה עיקר הרע, זה הרע. ויהיה רע בעיני השם. זה הרע עצמו. זה הנחש הקדמונית, כנה, איקרדיץ רבי שעלריאן, זה הראש שלו. הראש של הנחש זה התאווה הזאת, מורה ורבותיי. מי רוצה רע? אז למה אתה מסתכל על אנשים? אתה לא רוצה רע. אתה מכניס את הרע אליך. אתה אומר לו, בוא מות, תפדל, בוא תשתלט לי על הלב. בוא, אני לא, אני גם לא רוצה, אחרי זה, אתה יודע מה תעשה לי? תעשה לי שאני לא יענה מהלימוד. תעשה לי שאני לא יהנה מהתפילה. בוא, אני מזמין אותך, תפדל, אני מסתכל, אני כאילו נהנה, מוכר לך שקל במיליון שקל. שקל עובד, אומר, זה אומר רב כדורי, מורה ורבותיי עליו השלום, הוא אומר העבודה על הברית, זה מיליון שקל, ושקל, אותו דבר, זה היה באטליה. אתה עובד על הברית, יש לך מיליון שקל. זה הכסף הגדול, מורה ורבותיי, הברית. לא חבל? אדם מפקיר את העיניים שלו. אז תעשה אותך לחדשה, מכאן ואילך. זהו, תקבל על עצמך, כל יום אני מפעל על זה, אני לא יכול להתגבר על זה לבד. אין פה לבד, רק תפילות. תפילות, ואם תאריך בתפילה, אם אתה תתפלל בתפילת 18, שהשם יזכה אותך לעשות התבודדות. שהשם יזכה, לא חייב לך לסדר ולצוק ולהעיר אנשים בלילה. אני לא מדבר על אלה שמדלגים על מקפצים על הגבעות ולא לומדים תורה. ודאי לומדים תורה, ודאי תלמידי חכמים, אבל עושים שעה התבודדות. אין לך אדם שאין לו שעה, ועיקר מן הכל אומר מסלת השרים הוא התבודדות. רבי נחמן ברסלב אומר התבודדות היא מעלה אלונה וגדולה מן הכל. למה? איך תצא מהתאווה הזאת אם לא תתפלל על זה? אם אין השם עוזרו, אני לא יכול לו ליצרה. מי יעזור לך? מי? תסתכל, תראה את המציאות שלך. למדת על זה, ניסית, לא הלך כלום. שולחן ערוך אתה לא מקיים. לא חסידות, שולחן ערוך, כפורע חובו, ככפאו שד, שולחן ערוך, סימן רשמם. לא מקיימים את השולחן ערוך. עונתי, לא עונתה. הוא בא לזה בכזה שמחה והתלהבות, הוא לא יודע שהעצר הרע מלובש בו ועובד עליו עכשיו, הוא עושה לו תרגיל 17 עושה לו. גם מה שאומר לך, כי כל שאתה רוצה ליהנות שם, אחרי איזה חודש אתה רדום. חודש אם לא יותר, אתה שקוע בתוך הקליפות. אין תורה, אין תפילה. ודאי שכל מעשה, מורה ורבותיי, אנחנו לא מדברים בהתחזקות. התחזקות טוב לאדם שבא לזה, העולם לעשות פעם אחת נטילת ידיים. יאללה, הכל בונוס. כל השאר בונוס. כמה מצוות יש לנו כמו רכבות של מצוות. לא מדברים בהתחזקות.
לעבודה אמיתית, אדם שרוצה שיהיה לו אמונה, שהאמונה תאיר בו, ובריתי נאמנת לו. אדם לא מאמין שהשם אוהב אותו. שמה עיקר הנשיכה, הוא בא שמה. אל תאמין בעצמך, מה זה בלעם, ראשי תיבות בלעם? לא מאמין בעצמו. עיקר הנשיכה שלו, של הבלעם הזה, של התאווה הזאת, זה לא להאמין, אל תאמין בעצמך שהשם אוהב אותך, אל תאמין בעצמך שהשם שומע את התפילות שלך, אל תאמין בעצמך שאתה יכול להיות צדיק. אתה, תראה מי אתה, תסתכל, אתה רע, זה, הוא משכנע אותך שאתה רע. זה עיקר הנשיכה שלו, מורה ורבותיי, שמה, מהתאווה הזאת. אתה מפסיק להאמין בעצמך. אתה מפסיק להאמין שאתה יכול. אתה חושב שהשם לא אוהב אותך. שמה הקלקול של המחשבות באים משם. מהתאווה הזאת. זה הקלקול של העולם, חורבן העולם בא מהתאווה הזאת. איגרא דאיצטרא בישא על אריין, שמה צריך למרכז את כל הכוחות על הנקודה הזאת, כל אחד לפי הכלים שלו. והעצה של העצות, שהיא עסקת המיליארד דולר, לעשות כל יום שעה התבודדות. לא תתפעל על זה, מאיפה יבוא לך? מהחוכמה אתה תצא? אין, יש לך שלוש כוחות בבן אדם, חוכמה, רצון ותפילה. מה זה? אם אתה יכול לעשות כל יום חצי שעה בנקודה אחת, חצי שעה על דבר אחד, למה? הנה תראה, יש לי פה שלוש כוסות, נכון? שלוש כוסות, אחד, שתיים, שלוש, נכון? אם אני אקח לי שלוש שקל כל יום, אני אשים שקל, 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 יתמלא, אבל אחרי הרבה זמן. אם אני אשים שלוש שקל בקופה אחת, אני אביא אותה יותר מהר, נכון? אותו דבר בעניין שלי, כל דבר הוא מחזר שעושה תפילות. מתחנן להשם בית ההיא, 500, עוד תפילה אחת היה נכנס לארץ ישראל. אל תדבר לי בדבר הזה. עד בסוף לדבר לי בדבר הזה. לומדים משם חז"ל, כל דבר שלו מניין תפילות. יש תפילה שנהנית ל-20 יום, תפילה של 40 יום, תפילה שנהנית ל-3 ימים, ל-4... יש לימוד בעניין הזה שחז"ל אומרים, המניין תפילות. מניין, אתה תתפלל, התפילה 18 לא מספיק לך. לא מספיק לך תפילת 18, גם התפילת 18 הוא מכיר, אומר רבי נחמן ברסלב, בקוטי מוהר"ן, שזה כמו גזלן שמכיר את האובייקטים שלו. בתפילת 18 הוא יודע איפה אתה רוצה לכוון. הוא אומר, זה הולך עכשיו בשמע קוראים לכוון, חכה, אני אבוא עליו, נגנוב לו את התפילה. שימו לב, תראו איך זה לכמה שזה נכון. לפעמים אתה שולח להגיד, אתה חוננתנו. לפעמים אתה שולח להגיד בראש חודש, יעלה ולמה, הוא גונב לך שם, הוא יודע, שם זה, יש פה ישועה פה, גונב לך את זה. מביא לך מחשבות, אתה תמצא פה, הוא יעלה ויבוא, לא אמרתי. למה? הוא יודע, היצרה, הוא יודע, הוא מכיר את האובייקט, הוא מכיר את הגזלן, הוא יודע איפה לחכות. אבל בהתבודדות הוא לא יודע מה אתה הולך להגיד. הוא לא יודע, זה התפילה הזאת, היא גומרת אותו. הוא לא יודע מה אתה הולך להגיד, אתה בונה כלים בתפילה הזאת ממש. זה מהלב שלך יוצא התפילה הזאת, שפכי כמים ליבך. תפילה להעניק כי יתום לפני השם ישפוך שיחו. יערוב עליו שיחי אנוכי ישמח בהשם. קולי להשם עזק, קולי להשם אתכן. כן, אשפוך לפניו שיחי, צרתי לפניו אגיד. כל דוד המלך זה הכל שיח עם השם. ובינתיים, יאללה, עד שתצא מהתאווה הזאת, אתה כל יום מדפיס כרטיס, אתה רוצה. איך אמר דוד המלך? לפניך השם משפטי יצא. מה זה, מה זה, יש פה פרוטקציות? לפניך השם משפטי יצא, אתה תשפוט אותי ברוע העולם? למה? למה? כי הקדוש ברוך הוא, איך השפיטה שלו? הקדוש ברוך הוא אומר את הגמרא, רצה אדם לעשות מצווה ולא עשה, מעלה לה וכתוב כאילו עשה. הקדוש ברוך הוא שופט אדם לפי הרצון. עוד ראיה, כתוב שבנו את המשכן וילכו ויעשו. מה זה וילכו ויעשו? רש"י ישר שם קופץ, אומר רש"י, קושייה, איך וילכו ויעשו? נצטוו על המשכן באלף בניסן, ובאותו הם נצטוו על קורבן פסח. אבל קורבן פסח הוא בי"ד. מקריבים קורבן פסח. איך וילכו ויעשו? איך עשו? עוד לא, אנחנו באלף רק. אומר רש"י, מלמד שקיבלו על עצמם לעשות כאילו עשו באותו יום. תראו מה זה, דין תורה. והלכו ויעשו, עוד לא הגיע י"ד. קיבלו על עצמם לעשות כאילו עשו. ככה השם שופט אותנו לפי הרצון. אומר הזוהר הקדוש, ומי יקוד שיבריחו דין ל, יהיו לתו. שהקדוש ברוך הוא שופט הבן אדם, הוא שופט אותו לטוב. בגלל זה דוד המלך אמר, לפניך השם משפטי יצא. דוד המלך כולו גילה רצונו, כן? יערוב עליו שיחי, כולו שיח עם השם, הוא ידע, אני כל הזמן מגלה רצוני ברוע העולם, אני רוצה רק אותך. תחת אהבתי סתנוני ואני תפילה, כל הזמן מתפלל דוד המלך.
תפילה לקל חיי, כל הזמן רק מדבר עם השם, מתפלל. זה כל הכוח שלו היה. אז הוא אמר לפניך השם משפטי אצל, למה? הוא ידע, אני פרצתי את השיח שלי, אני גיליתי רצוני. כן? אישה מאורסה, התערסה, דין תורה, ואנסו אותה בעיר. אומרת התורה הקדושה, אם היא צעקה, כשרה לחזור לבעלה. ישר עולה השאלה, נשאלת השאלה, זאת שגם כן אנסו אותה בעיר ולא צעקה, מסכנה, אנסו לה גם, שתיהם בכוח אנסו אותה. מה אתה רוצה מהשנייה? למה לא כשרה לחזור לבעלה? שימו לב מה קורה פה. כתוב אברהם אבינו עובר, אומר לבני עפרון, יש את נפשכם. רש"י אומר נפשכם, זה רצונכם. רש"י אומר נפשכם זה רצונכם. אומר בשיר השירים, נפשי יצאה בדברו. נפשכם זה רצונכם, זאת אומרת שנפשי זה הרצון. נפשי יצאה בדברו. הרצון יוצא בדיבור. נפשי יצאה בדברו, הרצון יוצא בדיבור. נפשי זה הרצון. זאת שצעקה, מה קרה? הגוף שלה נאנס, הרצון שלה לא נאנס, הרצון שלה נקי. הרצון של הנקי, הנפשי, החלק מהנשמה שלה, הרצון נקי. יש לנו נפש רוח, נשמה חי יחידה בנשמה. הנשמה שלה תאורה, היא לא נפגעה באונס. בגלל שהיא צעקה, כשרה לחזור לבעלה. זאת שלא צעקה, כביכול, גם הנשמה שלה נפגעה. אומר רבי נתן מברסלב, אדם שמגלה רצונו כל יום, עכשיו נכשלתי, בסדר, אני באתי, עשיתי את התשמיש בתאווה עם עונתי, אבל מה, התפללתי על זה? בורא עולם תרחם עליי, תעזור להתגבר על זה, שאני לא ארצה את זה, בורא עולם, תרחם עליי, תראה בורא עולם, אני נופל שם, תעזור לי לא לאהוב את זה, תעזור לי, השם תשמור עליי, שאני אשמש בקדושה וטהרה עם אשתי. גם הרי הקדוש כותב על ידי המחשבה של הקדושה בבית ההיא, כמה שאדם חושב מחשבות קדושות, ככה ילדים יותר צדיקים. הרי הקדוש כותב, כמה שאדם מתקדש במותר לו בנקודה הזאת, יהיה לו יותר צדיקים, ילדים צדיקים. אז המלך ברור לה מזכה אותי, אדם מתפעל על זה, מתפעל על זה חצי שעה ביום, עכשיו בלילה הוא נפל בתאווה, אתה יודע מה קורה? הוא מדפיס כרטיס בלילה נקי, כאילו לא נפל בתאווה, למה? הוא גילה רצונו. אומר רבי נחמן ברסלב, יש הבטחה על השעה התבודדות יותר גדולה מאומן, מתיקון הכללי, מה שאתם רוצים. אומר רבי נחמן, מי שיעשה כל יום שעה התבודדות לא יראה פני גיהנם. לא יראה פני גיהנם. תקשיבו מה זה, מי מבטיח הבטחה כזאת? וואלה, בוא תגיד לי, אני חותם, אני ישר רץ לאלה שמבטיחים הבטחות כאלה. שעי, לא תראה פני גיהנם, קונה אותו בריצה, קונה אותו בלי להסס בכלל. זה לא עסקה של מיליארד דולר, עסקה של 20 מיליארד דולר, אין לה ערך בכלל. מי לא רוצה לדאוג לחיי העולם הבא שלו? מורה ורבותיי, אז אם אתה תעשה שעה, אפילו שעובר עליך מה שעובר עליך, אתה תהיה נקי באותו יום. אתה מדפיס כרטיס, היום הזה נקי, היום הזה נקי. נפשי יצא בדברו, הרצון יוצא בדיבור. מי שהקדוש ברוך הוא שופט אותו יעולותיו. הדרך של השפיטה של הקדוש ברוך הוא, רצה אדם לעשות מצווה ולא עשה, מה לב כאילו עשה. אתה רוצה, אין בעיה, אתה רוצה, אתה מגלה רצונך, נקי. שומעים, זה לא עסקה, זה עסקה של כמה ביליוני דולרים. וזה אומר המסילת ישרים, ועיקר מן הכל הוא התבודדות. עכשיו אתם מבינים מה רבי נחמן ברסלב אומר, התבודדות היא מעלה עליונה וגדולה מן הכל? למה הוא אמר את זה? סתם? בדרך תפילה, בדרך תפילה, אדם פה תופס לו מקום, גם פה בתוך, מורה ורבותיי, בתוך הבית כנסת הזה, אם אדם יושב שם עם ספר בצד, ככה אומר רבי נחמן, אני לא אומר לכם מעצמי, ופותח ספר, ואף אחד לא יודע שהוא עכשיו כאילו לומד או לא לומד, והוא מתבודד, זה גם התבודדות. לא חייב לראות להם את האנשים בלילה לצעוק ביערות ובשדות לראות את השכנים. זכילה שאני לא צוחק על אף אחד, חד ושלום, אבל תראי, משוב הדעת לעשות כל דבר, עם דעת תורה. רגע, שנייה. צריך לתפוס את כל מכולם את הטוב. רבי נחמן כותב בפתח של הספר שלו, שהתבודדות, זה לא המצאה שלו.
בוא תראה מה זה, עכשיו מה אמרנו? דוד המלך יצא יצחק לסוח בשדה, מה היה תפילה לפני הרמב״ם? הרמב״ם כותב תפילה דאורייתא, מה היה לפני שחכמנו הקדושים אנשי כנסת הקדושים קנו תפילת 18? מה היו עושים עם ישראל? לא היו מתפללים? בטח מתפללים, בודדים היו, זה תפילה דאורייתא. אז באו אנשי כנסת הגדולה, ראו שעכשיו אנחנו לא נעשה סדר של תפילה פה, אנשים לא יתפללו בכלל, יש ירידת הדורות. אז הם סידרו לנו תפילת 18. אבל לפני כן, מה התפילה דאורייתא? התפילה האישית שלך, זה התפילה דאורייתא הייתה. זה קנקן חדש מלא ישן, מורה ורבותה, כי רבי נחמן ברסלב הוציא את זה יותר, הקדיש את זה, יותר הבליט את זה, יותר שינע את זה, כי יותר עשה את זה יותר דרך. למה? כי הוא כל היום סיגף את עצמו, סיגופים וטעניות, ואמר שאני יכול לנשוך עץ מרוב האיסורים שהיה לו. לקחת עץ, לנשוך אותו מהאיסורים שהיה לו. ובסוף ימיו, אחרי שסיגף את עצמו, והיה עושה טעניות משבת לשבת, טעניות הפסקה, וכל הסיגופים, בגיל 6 כבר היה בולע את האוכל, מורה ורבותה, כתוב שבגיל 6 לא רצה שהחך ייהנה מהאוכל, היה בולע את האוכל, בגיל 6 כתוב עליו. כל ימיו שברתי את עצמי בסיגופים, וגילו לו בסוף מהשמיים את העניין של המעלה של השעה התבודדות. אמר לכן אתם אנשי, אל תצומו יותר ממה שצריך בכל שולחן ערוך. מה שולחן ערוך הוא יום כיפורים, יום כיפורים. עשרה בטבת, עשרה בטבת. צום גדליה, צום גדליה. 17 בתמוז, 9 באב, מה שכתוב בשולחן ערוך תצומו. חוץ מזה, אל תשמרו את הגוף שלכם בשום סיגופים וטעניות. רק תעשו שעה התבודדות וזה יתקן את הכל. הוא אמר את זה ככה. זה יתקן את הכל, השעה, זה גילו לו מהשמיים. כתוב מה שאומר לכם מילה במילה. אז מה נעשה עכשיו? אנחנו מה? בסדר, אז לפחות תתחיל להתקדם, תעשה משהו. אני רוצה בתפילת 18, תתפלל על התפילה. בעולם תרחם עליי, תעזור לי לעשות התבודדות בבית, בחדר. יש לי מלא חדרים בבית ריקים. תנצל איזה חדר להתבודדות. שב, שעה עם הקדוש ברוך הוא, תעשה חשבונו של העולם. שב, מה עשיתי מאתמול ועד היום? בואו תמחה לי על פגמי המחשבה שפגמתי, בו שתים ונחלמתי מעשי, אני מצטרף כל פגמי המחשבה שפגמתי, כפר נהלה כל פגמי המחשבה שפגמתי, בלי חוונה חשבת מחשבות רעות. תעשה תשובה! איך תעשה תשובה? במה? בספר תעשה תשובה? באיך תעשה תשובה? תפלל! אבא, תחזיר אותי בתשובה, תעזור לי, לא לפגום בעיניים למחרת, לא לפגום במחשבה למחרת. חל על כל פגמי העיניים שפגמתי, בו שתים ונחלמתי, אני מצטער כל פגמי העיניים, כפר לי. וכן על זה הדרך, תעשה תשובה. כעסת, חל על כל פגמי הכעס שכעסתי. לשון הרע, פגם הדיבור, חל על כל פגמי הדיבור שפגמתי, בו שתים ונחלמתי, אני מצטער, כפר לי, זכה אותי לא פגם בדיבור יותר. איך תעשה תשובה? וכן, בואו שערב בתודה, תגיד תודה רבה לשם על כל מה שעובר עליך. לא רבה לך השם על מה שיש ועל מה שאין, תגיד תודה, כי מה שאין זה הכי טוב, זה מקרב אותך. כל החסרונות נועדו לקרב אותך, השם עושה לך בעיות לא בגלל שהוא רוצה להציק לך, השם עושה לך בעיות בגלל שתקרב אותך, הוא אוהב אותך השם. אז אחר כך אנשים חושבים על השם מחשבות רעות, כאילו השם רוצה להפתיע אותם, כאילו השם רוצה להתקן בהם, כאילו השם רוצה, כאילו השם איזה שוטר חס ושלום, זה לא השם האמיתי, מורה ורבותיי, זה לא השם האמיתי, השם האמיתי הוא אבא שלך שאוהב אותך כפשוטו, נקודה. לא משנה מה עשית, מה אתה עושה, הוא אוהב אותך. מי שאוהב אותי לא יכול לעשות לי רע, לא יכול להזיק לי. מי שאוהב אותי שומר עליי. מי שאוהב אותי רוצה שיהיה לי פרנסה. מי שאוהב אותי רוצה שיהיה לי עשירות. מי שאוהב אותי רוצה שאני תלמיד חכם. הכל הוא רוצה בשבילי מי שאוהב אותי. כל שכן אם זה אבא שלי. אתה אבא לילדים, נכון? יש לך ילדים? איך טוב את הילדים שלך? אהבה טבעית. אתה עבדת על זה? קנית את זה? במה? התפללת על זה? אפילו לא התפללת על זה לאהוב אותם. אתה אוהב אותם אהבה טבעית. בנים אתם להשם אלוקיכם. בני בכורי ישראל, שם אוהב אותך אהבה טבעית. כאשר יעשר יש את בנו ככה, שם לו ככה מייסרקה. את אשר יאהב השם יוכיח, הוא חאב את בן ירצה. בנים אתם להשם אלוקיכם, שם אוהב אותך. לפחות כמו שטוב את הילד שלך, שם אוהב אותך, לפחות. יודע מה? לא, נגיד יותר. לפחות כמו שאתה אוהב את הילד שלך שהם אוהב אותך. לפחות כמו שאתה רוצה טוב לילד שלך שרוצה שיהיה לך טוב. לפחות כמו שאתה רוצה שיהיה פרנסה לבן שלך, אשר רוצה שיהיה לך פרנסה. לפחות כמו שאתה רוצה שהבן שלך יהיה עשיר, אשר רוצה שתהיה עשיר. לפחות!
למה אנחנו לא חיים את זה? למה יש לנו פגמי הברית, מורה ורבותיי, ובריתי נאמנת לו. לא האמינו בבריתו, הברית הזאת מפריעה לאמונה. מפריעה לזה, זה המוקש של האמונה, הברית. יהי רצון הקדוש ברוך הוא יזכה לנו להתקדש, ולחזור בתשובה שלמה, ברוך אדוני, אלוהים אמן ואמן. אנחנו ברוך הוא אמן.